שלום ישראל. שלום לכם ישראל. שלום לכם יוסי. אתה היה שמח יוסי, אה? כן, מה נשמע מוי שלה? אתה תראה אותי גם? כן, מוישה. יש לך חיידה? יש לך חיידה, מוישה? אז אתה חיידה? מה? אוי וואי, מוסי גשם את הן חיידה? שדוח חופש. אה, בסדר, זה נהיה זה רבה? מוס? זה רבה גאי תצרדן, זה יאללה זו זו השתיל? זה רבה גאי תצרדן, בסדר? אולי דיקת. אתה יכול לראות את כולם אם אתה רוצה. אני אשלח לך מייל, יש שם קישור. אתה יכול לראות את כולם שם, אם אתה רוצה. אתכם שם להתחבר? דרך שם, אז כן, בדיוק. ותעשה לך השתק, שאני לא אשמע אותך. אז אנחנו עכשיו, יש, אם שמתם לב, בחצי שנה האחרונה, יוסי תעשה השטק, שומעים אתכם שם. אתה יודע איך לעשות השטק? רגע. אתה יודע, בעיה קשה לשתוק, אל תדאג. לא שותקים כל כך מהר. עכשיו, זה יצא בסדר. אז בחצי שנה האחרונה אנחנו שולחים כל יום לשון סיפור שבעצם סיפורים של ברושה שבברסלב מאוד מקובל סיפיר המאסיס ויש שם יהודי בשם מנחם מור שהוא הוציא את רבושה כמה שנים טובות ויכלו אז הוא טען שזה התמצית של השיחות יצא כאלה סיפורים. בכל אופן, כולם עכשיו נמצאים בחרדות ופחדים. מה הבעיה של חרדות? מה הבעיה של פחדים? מה זה חרדה ומה זה פחד? ומה רוצים מאיתנו עכשיו? נתחיל קודם מהנושא שדיברנו לפני שנתיים. אם זוכרו לכם, השירו השתי דבר, הישה וסגזי לו אשה גוזל. וסתם ראה שבן אדם גנב משהו, הוא צריך להחזיר את זה. והשם ישמיל גם אומר, מתי שאדם נכנס למצב של גזיילו, בעצם הוא גונב את עצמו מעצמו. אדם, כשהוא הולך בתלם, הוא פגש את כולם. אבא שלי אומר, מגייטה פגרות ואיג טרף מן אלה. כשהוא לא הולך בתלם, אז פתאום הוא רואה את עצמו לבד. לבד זה נקרא שהוא לא רואה את עצמו. כי אם הוא רואה את עצמו, הוא צריך לפגוש את כולם. אם הוא לא פוגש את כולם, זה נקרא שהוא לא רואה את עצמו. הפסמס מסביר את זה, יש כלל ויש פרט. זאת אומרת, אדם צריך לחיות את הכלל ואת הפרט. אדם צריך לחיות את הכלל, זה הקדוש ברוך הוא שנמצא. אוה, שלום יוסי. עכשיו אתה רואה את כולם, יוסי. יצאנו לגמרי. ראיתי אותך, תחזור עוד פעוד שנייה ותראה אותי. הנה, עכשיו יוסי שם וגם מוישי שם, רק תשים את עצמך להשתיק. אתה יודע איך משתקים את זה? עוד את זה. אז זאת אומרת, כשאדם נכנס, הספסמס קורא לזה, הקדוש ברוך הוא הכלל, ואנחנו כל אחד פרט. ויש כזה קלאוד, קוראים לזה פה, זום עושה אותנו כולנו ביחד. איך זה? ברגע שאני מוכן להתחבר, אני צריך לבטל את עצמי עכשיו, לשתוק, ואז אני יכול להתחבר בעצם לכולם. כך עובד הנפש גם. ברגע שאתה, הקדוש ברוך הוא עשה קלאוד, וירדת לפרט, אז הפרט בעצם כל אחד בנפרד. מישהו צריך לעשות את ההשתקה שם, והפרט בעצם, נהיה נפרד. התפקיד שלנו בשומה הקודש ברוך הוא ברא את העולם, שנחזור בחזרה לכלל. אז אדם שולך בדרך התורה, התורה מאחד את כולם,
זה מילא, אנחנו נהיה מאחדות. הנה יש לך, אנחנו מדברים תוארה, אנחנו באחדות. תתחיל לדבר את השטויות, אני מיד יתנתק. לא אני, אני דווקא אוהב לשטות, לשטויות, אבל יש לנו כמה צדיקים פה שלא אוהבים שטויות, וינתקו אותי מיד. זאת אומרת, ברגע שאני חי משהו רוחני נקרא לזה, שם אנחנו אחד. ברגע שחיים חומרי, שם כל הבן נפרד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הכלל, עשה אותנו פרט, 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 ועכשיו העבודה שלנו זה לבטל את הפרט ולהגיע לכלל. זה נקרא והיישה וסגזיילו. והיישה וסגזיילו זה נקרא, אתה גזלת את עצמך מעצמך. ברגע שאדם עושה משהו שלא צריך, או חי במחשבות שלא צריך, או דיבור שלא צריך, או מעשה שלא צריך, בעצם גנב את עצמו מעצמו. וזה ה... רק מי יש שם? מי זה אדונס? מישהו שם לא סגר את הזה שלו, מונה מי זה? לא יודע מי זה פה. רק שנייה. שלום, מי זה? נותן וידאו, אמנית. מי שלא סגר, אני לא יודע מי זה פה. זה נשא, זה שפה. שפה, אנצ'י! תסגור את ה... לא שומעים אותך. אוטו זה. אנצ'י, תסגור, תעשה שקט. אוטו זה, בסדר. אנצ'י, תעשה שקט. אתה רואה אותי, אנצ'י? הנה, אנצ'י. אתה רואה את כולם, אנשי? אתה רואה את כולם, אוטו זה, שכוח. תגידו שלום לאנשי, חבר'ה. אוטו זה. בסדר, שמחת. שכוח. זאת אומרת, ברגע שאנחנו... שלום יוסי. ברגע שאנחנו אחד, אז אנחנו יכולים לתחד. לבור שאני אקרא סיפור שהולך לראות ביום ראשון. דבור שכותב שם, מה עשה סיפור בנתיב, היה דרך ששם אפשר להגיע למשהו הכי טוב בעולם. הבעיה הייתה שלא ידעו איך להגיע לשם, זה היה מוסתר. וכולם בכל העולם, פעם באמריקה רץ אחרי הזהב, היום רצים אחרי הכסף, זה נמצא, זה נמצא. אנחנו יודעים שזה נמצא, וכולם יש להם חשק בשביל להגיע למקום הזה. רק שלא יודעים זאת, כי דווקא עולם, הפרט מסתיר את זה. כל אחד בפני עצמו מסתיר את זה. זאת אומרת, יש את העולם, יש משהו מחוץ לעולם. איך יוצאים מעולם להגיע לחוץ לעולם? מי מסתיר את זה? העולם מסתיר. הפרט מסתיר את הכלל. זאת אומרת, כל שאני מפרק את הפרט, יותר אני אגיע לכלל. איך אני שובר לצאת את כל הכוחות שלי לצאת החוצה? אומר הרבו שצריכים לעזוב את העולם כדי לצאת מהסתרה. אתה חייב לצאת, לעזוב את המקום הנוחיות שלך נקרא לזה, את המקום שכל אחד מחפש שיהיה לו את הפינה שלו, ולצאת מהמקום הזה, ואז... תוכל לצאת מההסתורה ולהגיע, לעזוב את, להגיע למקום הזה. אומר הרבו שמאוד פשוט, לא מהחיובי, זה שאתה יודע שיש שמה, אתה לא תצא מהנוחיות שלך. כל שאתה תדע שהנוחיות שלך זה מה שמסתיר. זאת אומרת, כל שאתה תגדיל את הסכנה שלך, שבלבד אתה לא יכול, יותר תוכל לצאת החוצה. למשל היום, כל זמן שלא היה הסכנה הזאת, כל אחד היה בטוח עם הבית שלו, לא נכנסים לפה, הוא יכול לצאת, יכול ללכת, יש לו זה, מסודר. פתאום לא זה משטרה, ולא זה צבא, ולא זה מטוסים, לא זה שום דבר. כל אחד איפה שהוא נמצא, מפחד לגוע בקירות, מפחד לגוע בשולחן. מה קרה? זאת אומרת, כל שהוא משקף את הסכנה, יותר הוא מבטל את החיצוניות, והוא חייב להיכנס לפנימיות. אומר הרבו שזה שהקדוש ברוך הוא לעזוב את העולם, עושים את כל החסרונות של כל העולם. מצד אחד זה נקרא שאתה משהו פסימי כזה, פסימיסט, אתה רואה כל דבר שום דבר, אני לא נשאר בזה שום דבר, אני משתמש עם ה... חיימאי פמח דה פוט איסוף אנ יוט.
ארל לייגר אוף מיוט, נו, אל תזה. זאת אומרת, זאת אומרת, כל שאתה, אתה לא משתמש עם השקר בשביל להגיע למקום של, לפסול את כולכם, הפוך. במקום הזה של הפחד, שאתה נמצא בסכנה, ברגע שאתה מפנים, לא, לא יהיה לך סיוט מהפחד. תשתמש עם אותו פחד לסלק את העולם ולהגיע לריבונו של עולם. זה מה שקורה בעצם כרגע. מי שמפחד מהפחד, אז הוא עוד יותר מפחד ולא זוכר, מפחד מההודעה שיהיה מחר והודעה שיהיה אתמול, וכל הזמן הוא נמצא בפחד. אם הוא לוקח את הפחד של מה שיהיה, בפחד מה שהיה, ובזה מפרק את הרגע של עכשיו, אני כן נמצא, אז איפה אני נמצא? אז המילה, אני, פתאום אני רואה שהריבונו של עולם מחזיק אותי. ברגע שהריבונו של עולם מחזיק אותי עכשיו, אז אותו ריבונו שנותן לי עכשיו, הוא גם נותן לי מחר, ויש ודס בית רבון מחנך, זה מחר ויש שטיל דזרדו. ודס? אוי, אוי, הוא סאקס פוסטיצור. What? אני לעשות שקט, חייב לשים על, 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 על שקט. כן, אתה תבקש שם את החבר, תשימו על שקט. בי. יואו, בסדר. מיכאל, יואו? בסדר. זאת אומרת, ברגע שאני מוכן להשתמש עם הסכנה, זה אומר לשון כזה, לעזוב את העולם, חייבים לאסוף את כל החסרונות של העולם. למקום אחד שנקרא לב העולם. ואז אין עולם. אבל אז מה קורה? פחד גדול ממלא את החלל. ברגע שאין שום עולם, אז מה כן יהיה? איך אומרים? ככל שאתה תשאל מה כן יהיה, פתאום אתה תמצא הנעלם. אמרנו לפני שבוע שאמר יוסף היה לומד חבריסה עם הזריצ'וי ורבא. ומתי שלמדו משהו, זה היה קבול לטיפה זכן, ברגע שהבינו משהו, אז הרבא אמר, אי אפשר לגמור ללמוד. עד שלא באו לנקודה שלא מבינים את הלימוד, לא הפסיקו ללמוד. זאת אומרת, למה? כי כל זמן שאני מבין, אז המוח שלי מקיף את הידיעה, נכפשתה ישן. ברגע שיש צדק, פסח לי פסח חידה שמחת, ששם אני לא מבין, מהצדק הזה אני יכול להתחבק כמו תינוק במי אמא, שמחובה לאמא, הצדק הזה, זה חבל הטבור שמחבר אותי לריבונו של עולם. זה אומר, פחד גדול ממלא את החלל. ברגע שביטלת את הכל, אתה מתחיל לפחד. אבל הדס לא יכול לסבול פחד כזה. אדם נכנס לתוך... אבל ידי תפילות מחזיקים בפחד. תכיר שהאמונה לא תגיע, רק תגיד ריבונו של עולם. נתת לי הפחד, אני, כשאני כשלעצמי חי את הפחד הזה, זה יחסל אותי. אם אתה רוצה שאני יכיר אותך דרך הפחד, תעזור לי שאני אכיר אותך. מה אני עושה עם זה? עושה עם זה שתי דברים. א', אני מכיר שאני לא יכול. ב', אני מייחס את הפחד לא מהפחד מהמחלה, פחד השם. ולאט לאט אדם נסגר הערוץ שלו ופותח את הפחד של הקודש ברוך הוא. ואז הכל חוזר בחזרה ואתה מתחבר לזה. אמרתי קצת דברים קשים, אבל חשבתי בוא נעשה דיון רבוי זה, תדליקו בחזרה את הרמקולים. ונעשה דיון, מה מי שרוצה לשאול יכול לשאול. נו מנדי, יש לך משהו לשאול מנדי? אתה יכול לשאול, אתה לא יודע אם כאן פרגן. רק שנייה, מה אתה אומר? לא, שמעתי מספיק בשביל לשאול. זה לשאול, אני רוצה שהחבר יתחיל לעבוד. יש בכל העולם, יש אנשים שמחכים למילים האלו. וברגע שאתם תתפסו את זה, אתה מכיר את האנשים שמדברים במשיח? שמעת אנשים מדברים במשיח? ויהודה פול שמע שכל אלה שעכשיו פתאום מתחילים לדבר במשיח, זה סימן שהם בכלל אף פעם לא חשבו על משיח. כי אנחנו צריכים להגיד אחר כך בכל יום שיהיו בו, ופתאום הם מדברים על משיח.
מספרים שהיה בטוף רייש חוף, אז היה איזה זויה, שהיום קוראים למחלה גם בטוף רייש חוף, כתר. אז אמרו שנכנס קיסר, משיח יבוא. ואל תשאל מה שהיה. כולם היו עסוקים, משיח ההר, משיח ההין, וכולם לא ידעו איך יודעים מזה. היה רב אחד שקראו לו בלייזל ג'יקבר. בלייזל ג'יקבר, כולם מכרו את הנכסים שלהם, כולם אכלו את העסקים שלהם, כבר חיכו שמשיח סוסבלוזן, יש לי נכד, שאתמול היה תפילה בכל העולם, ומסכן הבן של מיילך, מכירים את הסיפור שלו, וזה בילד הקטן שלו, ינקל, אומר, תתי, אני חיכיתי לשויפה של משיח, סוסבלוזן. זאת אומרת, ברגע שאדם נכנס לאקסטאזה כזה, לא רק הוא לא מתחבר למשיח, כמו שאומרים, זה המשיח שאתה מחכה לא יגיע, והמשיח שיגיע אתה לא מחכה לו, זה יכול להועיל, ואומרים שכבר מאוד במלחמת העולם הראשונה שהיה בערך אז, אחרי זה נפלו בגלל שיהיו בטוחים זהו, זה the world guide inter in yes, מי שהכירו במשיח. ברגע שזה לא קרה, בעצם הם הפקירו את עצמם. זאת אומרת, גם עכשיו פתאום the world guide inter, הכל נופל, אנשים, הפרנסות, ההין, ובעצם וי מגייד גיים. כמה בלייזל ג'יקבר, היה בחלמו יציקיס, הוא קם על הרגליים שלו, אמר, הורחמון, היוקם, לוני, אסיקס, דוביד, הנויפולס, ואני משביע, ואני עושה שבועה שהשנה הזו הוא לא יבוא. זה אומר לפתאום היו כולם בהלם. זאת אומרת, בודות, מי שאמר לי בשם קרליץ, נמצא בבני בשיהיה בריא, בודות, אנחנו נמצחים בבדידות, כן? בבדידות, בודות. בודות זה שטייבס בכל דוחכו דואי. זאת אומרת, שאתה, רבו שהיה אומר, הבדידות, מי שיש את יצחק עזה גרינשפן, גר ליד הכותל, ואומר לי שאף אחד אסור לגשת לכותל, רק החבר של הרובע. יצחק עזה, עכשיו תראה איזה בדידות יש לרבוין שלו. רבו שהיה אומר, כבר מעל 5,780 שנה הוא מחכה לנו, שאנחנו נסתכל בכיוון שלו. זאת אומרת, הוא רוצה לתת לנו סך הכל לק, מהבדידות שהוא נמצא בו על ידי הבדידות שהוא שם אותנו. אז אם אנחנו לוקחים את הבדידות, לא בתור מציאות, בתור סיבה לראות את הריבונו של עולם, אז במילא על ידי זה אנחנו הופכים את זה למציאות, הופכים את זה לסיבה, ואין שום סיבה למה שסיבה הזאת יהיה. שלום לכם יחיל. אלי, שלום אלי. יראה נחת הפסיפיק, אפשר לשאול מי שרוצה. נו, דברים שרקטנט. אלי, מה אתה אומר, אלי? נו, הוא שרקסתי, שרגן. כנסת חרם פרגן. תדליק, לא שומעים. תדליק. תדליק לך את האות. מה? תשאל. יש לי חבר שנמצא בבידוד, דיברתי איתו הרבה זמן, ואני לא יודע מה להגיד לו, מה אומרים לו? הוא אגוז קשה, הוא אדם שחוץ מתפורה וחיצונית, הוא לא רואה, ופתאום עכשיו הוא שואל אותי מה הספין קרה בו, הוא אומר, אני התקשרתי למדה ואמרתי, בוקר, אני רוצה לצאת, גם זה הם לא נותנים לי לעשות, מה אני אומר לו? זה היום שלחתי את הצוואה של רבושה. רבושה אומר בצוואה, אם אמנם קוש על כוח הסבל, נכון שכבר אין לכם כוח לסבול, גורמים שהיה מי שלא מדבר שיחבר את רק אלה, רק עכשיו יש רגי, כל השאר שיחבו, כי אנחנו שומעים המון פה. זה אומר רבו שקוש וכוח הסבל, היה אחד שקראו לו רב הרש אוריקר, התלמיד של הפירוץ. והחבר'ה אמרו שהיה לו בן, קראו לו שאול.
שאול ושאין צזצת ממש, שאול אמר לאבא שלו, תאטה בהשך ושאין צזצת, אני כבר מתפוצץ. זה בהש אורק אמר, נו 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 ושאין צזצת. זאת אומרת, כמו שאמרנו, ברגע שאתה מוריד את החיצוני, תוכל להחזיר את הפנימי. הסכנה אוהבת לו, כזה הלשון של רבושה כותב לצבוע. סתם שתדעו, רבושה אמר לפני הרבה שנים, שיבוא זמן שיפחדו לצאת החוצה, יפחדו לפתוח חלון. אז חשבנו שמדברים על, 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 על מחבלים. לא חלמנו שיבוא במצב כזה, איש תחסטיינה, איש תחסטיינו זה, כל אחד במקום שלו, ופתאום אתה, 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 אתה לא יכול להוציא את האף שלך החוצה, פתאום אתה לא יכול לראות אף אחד. זאת אומרת, היה אחד שרבוש אמר, שמתי שימשיך יבוא, אנחנו יהיה בבושות גדולות. כולנו יהיו עסוקים מהכינה, מהתאווה, מהכבוד, עם הכסף שלו, כולם יהיו עסוקים מהדברים שלהם, ופתאום יראו שזה מול אורס דיוס השם, יראו שזה, שזה לא, שזה לא, שזה, פתאום יראו שזה, הפורש כאן, פתאום יראו שזה, פתאום יראו שזה לא, פתאום יראו שזה לא מה שהריבונו שלנו רוצה. ואז מה שיקרה, אנחנו כך נתבייש, שבושה אומר, כל אחד יחפש את הכסף שלו, וזה לא מעניין. היום, מה אתה יכול לעשות עם כסף? אנשי, יש מה לעשות עם כסף היום? מי יש מה לעשות? ארלי, יש מה לעשות עם כסף היום? אפשר, יש מה לעשות, אנשי? אלו עם הכסף הכי מפוחדים. אלו עם הכסף עוד יותר מפחדים. זאת אומרת, פתאום רבוש היה אומר, יקחו את הכסף, ירוצו לאנשי, תיקח את זה, תעשה עם זה משהו, כי אין לנו מה לעשות עם הכסף. זאת אומרת, יפתחו את הדלת, יסתכלו ימינה, שמאלה, ויזרקו את הכסף החוצה. אז מישהו שאל את רבוש, אם ככה, אולי באמת נבקש שמשיח לא יבוא. כולם עסוקים שמשיח יבוא, אנחנו נתחיל להיות עסוק שמשיח לא יבוא. אם יהיה לנו כאלה בושות ואנחנו נתבייש שהוא מגיע, אז נבקש שהוא לא יגיע. אז רבוש חשב רגע, הוא אמר, יכול להגיע. נתבייש חצי שעה ונסתדר עם זה גם, נתרגל לזה גם. זאת אומרת, האדם צריך לדעת מה רוצים ממנו פה. זאת אומרת, האברך הזה שנמצא שם, הוא צריך לדעת שהוא נמצא, רבושה קרא לזה חרב המספחס. הכתוב בתורה שחרב המספחס זה חרב שאחד משתי הצדדים. זאת אומרת, להשיג מה שבוין שמרוצה אני לא יכול להשיג, אבל לעבור, אני לא יכול, להישאר במצב שלי שאני נמצא, אני נקטח. להיכנס לעבור את השם, אני לא נמצא. זה כזה, מאמין משל, כמו שאדם צריך לעלות סולם, אבא שלו שם לו סולם, להגיע לעד לגג. במטר האחרון, או חצי מטר האחרון, אין שם מעבר, הוא מתחיל מה לעשות, ופתאום אבא שלו לוקח את הסולם ומביא את זה למקום אחר. עכשיו הוא נשאר בין שמיים לארץ. אז הוא צריך רק להחליט, כמו שאבא שלו נתן לו את הסולם עד עכשיו, והוא לא ייתן לו להישאר בזה, אז הוא צריך לעבור את המעבר הזה. זאת אומרת, זה המעבר הזה, הצער הזה, לבטל את הדעת שלך, ולהתקשר לריבונו שלום, זה עניין של פחד של שנייה, אבל זה מאוד מפחיד שם, אבל שם אתה נמצא במקור של השמחה לחזק אחרים. וזה אני חוזר עוד פעם. התפקיד שלנו כרגע, כמו שאמרתי השבוע בצנתור, גם יוסף היה מחלק כל יום 18 רניש. בשביל לחזק יהודים, היה מחלק איזה שליש לעני אייס פינקר, שליש היה ליושבין, שליש היה מחלק לעני ארץ ישראל. אותנו גם היום צריך כל אחד לקחת לפחות איזה 18 איש לחזק אותם. דיברנו היום שיש את אקסנדר מוישה פרוכטה נמצא בבית חולים במיין האישי, אלכסנדר מוישה בן זלת אליי, ברוך השם החום ירד לו, שקדוש ברוך הוא יוצא, אבל עשיתי אותו הסכם, שבדרך כלל דואלם פירצח,
שבחנקה, אם אני לא בדי חנקה, איך נותנים איזה פריטה שם, זין השיטף צד המצווה. אז מי שרוצה להיות שותף למחלה שיש לו, אז על מויצי זן המוילם, יש יכול להזכיר את השם שלך, אצלו, אני אזוג את הנם צריכים, כתוב על מי שחולה, שכינה על ראשו. אני לא אומר כסף, אני לא אומר סכומים, זה הם יודעים כבר, מי אתה אומר סכומים, כולם יוזבים אותי, ככה, בשנייה אחת, יחסים, הכל יעלם פה, אל תדאג. זה הסיבה שהם באים, יש לי יהודים שמזמינים אותי להסמכות שלי, יודעים שאני הרב הכי, הכי זול, זה לא יוצאים כמה שיתנו לי, חזרו משקוי, כנגן הביתה. בכל האופן, העבודה שלנו כרגע זה לתת חיזוק לאחרים, לתת חיזוק עם מי שיכול בכסף, מי שיכול במעשים, יש פה מיקי גליק שיהיה בריא מסכן, גם בלי בית עכשיו, אבל הוא רץ בכל העיר איפה שיכול, יש לו פתקים, פתק אחד שהוא גר בספינקה, פתק אחד הוא גר בצפון העיר, פתק אחד הוא גר בדרום העיר, ואיפה שימצאו אותו, הוא יש לו פתק שהוא גר שם, ורץ ועוזר לאנשים בגוף, מי שיכול לעשות את זה, והבריאות זה גם אנשים מוגבלים כמו אנחנו, הזקנים, לא יכולים לצאת כל כך. זאת אומרת, יש אנשים, הם יודעים, חסר להם משהו, והיה לי פה, פרופס דוד הגיע לפה, אז מישהו עשה לו בדיחה, פרופס דוד, אין לנו טונה פה, תשיג לנו טונה. זאת אומרת, כל אחד יכול לעזור לשני, כי חושבים שלכולם יש את הכל, במיוחד אלה שמסודרים ופתאום חסר להם קצת מזומנים, שלא יבשו אחד מהשני, השרג יציע לעשות איזו קופה ראשית שכולם, או טלפון ראשי שיוכלו להביא את מישהו אמר לי שהיה לו עשירים שעבד איתם ופתאום התחיל לשאול אותו, יש לך ביטחונות? מה אני יודע? מה יהיה? מה הווייס מספר שהיה אמר חיים בנה את השיכון והיה צריך והיה ממש חנוק ופרח והיה ממש חנוק לחבר לא שזה שרה שם והיה אחר סוכי, תסגור את הרמקול סוכי שלום סוכי, מה שלומך? סוכי, תגיד שלום שלום וברכה, דבר, מה נשמע? ברוך השם, אתה רואה את כולם אני מנסה להכניס את כולם לדרך, אבל אולי תעזור לי, אתה מה רבוש היה אומר מה רבוש היה אומר במצב הזה? אני חושב שהרבות שלה היה נותן לנו קטן, כמו שהיה במלחמת המפרץ, אם הרבי זוכר, היו באים אליו פחד נוראי, והוא הכניס אותנו לבית שלו, והוא לקח אחריות על כולם, הוא אמר שלא לפחד, וגם לי הוא אמר לא לפתוח את המסכות, לא לפתוח את הברדסים וכל המסכות שהיו לפנים. שאלו אותו פעם, מה קורה, איך זה מסתדר? זאת אומרת, ניסו במילים אחרות לשאול אותו מה זה, לא הפקרות או משהו כזה? אז הוא נתן להבין שכשהוא נמצא פה, הוא לוקח את האחריות על כולם. סוכי, מוכן לקחת אחריות, סוכי? אתה מוכן... למה לא? אני לא. אנחנו לא פה עכשיו לסיפורים, אנחנו פה כולם רועדים. אתה מספר סיפורים פה. תתן לך... אני מוכן לקחת אחריות עם הרבי ביחד, אלא אם כן, יש לנו בתנאי אבל. יש לנו עשרה אנשים חברים טובים באחדות מלאה. נו, מה זה אחדות מלאה? שאפילו הרבי יגיד להם משהו שלא אוהבים לשמוע, אתה גם מוכן? בהחלט. אתה מוכן לרגע לפני כל עשרה? מקבל אולי. זה אתה כמו הביטול. כל שאנחנו נהיה פה ביחד, יכול להבטיח לך שום דבר לא יקרה. כל הסוד, יודעים את זה בשורה, כל אלה שהוא ביחד, עברו את הכל. וגם פה, שהשם ישמע שהמחלה מגיע, שלא יגיע, ככל שיש אדם יותר מצב רוח, כי זה הרבוש היה מסביר שאדם זורם, ולא יכול להיכנס במקומות החלשים, החיסון עובד עוד יותר. ברגע שאדם נהיה מצומק, נהיה בלחץ, אז הדם, הוורידים של הדם נהיה צרים, ואז ההספקה של הדם לא מגיע למקומות שהוא צריך את החיסון יותר. ואז שמה זה, שמה זה הנפילה שלו. זאת אומרת, הכל שאדם פתוח יותר,
הוא יכול לצאת מזה יותר, כל שהוא נסגע יותר, ואמרנו קודם, הפחד הוא דבר בריא, הבעיה, הפחד מהפחד, רבוש היה קורא לזה, כמו, הפחד שעולה זה כמו שאתה רואה ב-EKG של הלב, נותן קפיצה, יורד, נותן קפיצה ויורד, נותן קפיצה ויורד. עכשיו הפחד, הפחד זה רק עניין של שנייה, כמו הדפיקות לב, זה רק עניין של שנייה. אבל זו השאלה, מה הפחד עושה איתך? אם הפחד סוגר אותך, זאת אומרת, אתה מתחיל לפחד עוד לפני שהפחד בא, שהפחד הולך להגיע, ואחרי שהפחד עזב, אתה מפחד מהפחד שהיה, ואז בעצם זה, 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 זה פחד אחד גדול. אבל אם הפחד שבא, שום פוחדי פוחד, לא הוי פוחד, אומר הקלינה, אני לוקח את הפחד לפחד השם, מבקש שקודש ברוך השם, שמעתי, אני לא רואה, חייב ולא שומעים, לעשות שקט קצת שם למישהו, השם, שמעתי שמחו, יראיסי, זאת אומרת, הקודש ברוכי, מישהו צריך לעשות שקט, אחרת אנחנו לא נשמע פה, מי זה פה שלא עושה שקט פה, בוא נבדוק, למה חוץ, יוסי אצלך קצת, מי זה מוישה, מוישה אלבר מחשתיל, מוישה, עוד תזוי. יוסי, אתה יכול לשאל, לא שומעים אותך בין כבר. אתה נדמת, יוסי? מי עוד שם? אני שומע, אני שומע. אתה יכול לשמוע, תגיד רק למויש עוד בשקט, זה הכל. אני כבר יודע מי זה... הבת של מויש פייג, היא שומעת אותי שם. וקיצר, איפה חסתי בברגלטן? מישהו עזור לי שם? פחד. זאת אומרת, זה הולך כמו גרף. רבוש היה אומר, כשהפחד מופיע, אדם צריך להגיד, השם, שמעתי, שמחו, יראיסי. אני שומע את הדרך שאני יכול לשמוע אותך. אני לא יכול לשמוע אותך מדבר, אני יכול לשמוע אותך דרך כל גרודויל ולא יוסף, זה לא מפסיק. הקול הזה כל הזמן נמצא. אז גם כשאני לא, אין לי את הפחד, אני מחכה לפחד הבא בשביל לראות, לשמוע את הריבונו שלהם עוד פעם. אבל אם הפחד סוגר אותי, אז אני כבר מפחד מהפחד, והפחד שהיה מפחד ממנו, זה מפחד כל הזמן. אבל ברגע שאדם לוקח את הפחד בשביל תקשורת, כמו שאמרנו בהתחלה, לצאת מהעולם שלי, להתחבר לריבונו שלהם, זה כל כך טוב לי, כי אינסי למנהל מדחיקך, הוא כל כך טוב לי שאני מגיע לך. זאת אומרת, ברגע שאני חי את הריבונו שלהם, הגעתי למקום של הריבונו שלהם, במקום זה אויז וחדו במקום, שם מקבלים אויז, שם מקבלים חדו, כמה לכם שמחים, אז אני כבר מחכה לרגע הזאת, שעכשיו אני צריך להיכנס ולפגוש את הריבונו שלהם, אפילו שזה נעלם. עוד נסביר למה זה נעלם, אבל אני כבר מחכה לפחד, לגרף הבא, בשביל עוד פעם מחובה. עכשיו, למה זה נעלם? זה נעלם כי אדם לא יכול לעמוד שם, אדם הוא גוף, ולא יכול לעמוד שם. וזה מה שמעצבן אותו. אנחנו רגילים בחיים שמסדרים את המחסנים, הכל יהיה מלא, מסתכלים במה שחסר, ממלאים כל הזמן. פה פתאום יש לך, פתאום נעלם לך. פתאום יש לך, פתאום נעלם לך. נותן נשימה, והנשימה... בורחת לך, נתן לי שהוא בורחת לך. אין מצב שאתה, איך הוא שמע, דבר אחד יכול להיות בטוח שאתה לא בטוח. ככל שאתה בטוח שאתה לא בטוח, אז ממילא זה הביטחון. הופה, הופה. כן, בניומן, מי זה בניומן? או בניומן, מוסמכת בניומן? מי בסון כמיס כמונטריאל? אז זאת אומרת, ברגלטן? איזוי? בטוח ולא בטוח. זאת אומרת, כל שאדם בטוח שלא בטוח, אז הוא יכול להיות בטוח בקודש ברוך. יש את המשל הידוע, כולם יודעים את זה, מה ההבדל בין אמונה לביטחון? גאי ספמה, גאי רבחת. מה ההבדל בין אמונה לביטחון? הרמב"ן אומר שמי שיש אמונה עוד לא אומר שיש לו ביטחון. מי שיש ביטחון, חייב שיהיה לו אמונה. החזניש קרא לזה שאמונה זה השולחן אורך של ביטוחן. אז יש יהודי באמריקה, מה משל מאוד טוב, שמתי שבא קרקס לעיר, ובסוף הקרקס מושכים חוט
מצד אחד לשני. רגע, יש פה, כולם רחוקים 2 מטר, יש שם מכריזים להתרחק 2 מטר אחד מהשני, זה בסדר? כולם רחוקים פה, כולם רחוקים פה 2 מטר, זה בסדר, לא מתכוונים עלינו. זה עיקר הבעיה, אתה מרוחק, מרוחק מעצמך, מרוחק מהאחרים. תתקרב לעצמך, תהיה קרוב לכולם. אז אתה צריך שהם יגידו לך, מה אני יכול לעשות לך? שאול לכם בניומר, מסמכסטר. מה חזוי בניומר, אבל דרך זה. שאול לכם. זה ארגון הפושים פה, זה סגרו בך, זה כאן סטור... כאן סכון קליים, דעה לפושים, דור גבר בך. סדגרסט הגנוב, זה הגנבים הכי גדולים שיש. זה הם, הם אחד יותר... גם אני נוצר לך. לא, כזה זקן לבן, לא מאמין, מה? זה רק אני יודע איך להחביא את זה בתחת לזקן הלבן, אתה לא יודע להחביא את זה. זה מהיהודי, הגעתי למונטריאל הקיץ, מוישה, מכיר אותו מוישה? וגם הקיץ למונטריאל, פתאום אומרים לי, יש ספין כחוסת שמחכה לי. אני בחיים האלה לא הייתי במונטריאל, פתאום בניומה מופיע. בקיצר, ויפה גאולטן? גראש. מה עוד שם לוחם גראש? רגע, שם לתות שאלה? כן, כן, למה לא? מישהו כבר שאל את זה מקודם, ואני רוצה לחדד את זה, כי אני מתלבט באמת בימים האחרונים, זה קשה לי מאוד השאלה הזאת. האם הריבון שלנו זה מה שהוא רוצה מאיתנו, שנפריד כוחות, שנהיה רחוקים אחד מהשני, שלא נלך להתפלל בבית כנסת, לא שכל השנה אנחנו הולכים, אבל האם זה הרצון שלו? פתאום אתה דואג לריבון שלנו, כן? אתה מאוד דואג בשבילו, נכון? אני לא דואג, אני מנסה להבין אותו. אפשר להבין אותו? אתה לא יכול להבין את עצמך, לא יכול להבין אותו, אבל ההסבר הוא מאוד פשוט. אז התחלנו להגיד קודם, על ידי להתחבר לשני, אני צריך להתחבר לעצמי. ברגע שאדם עושה משהו שלא בתלם נקרא לזה, הוא בעצם מתנתק מכל הסביבה, מתנתק מעצמו, איך אומרים, ילבש שכוינים ויסעתם שכוינים, נגיד נטורגית שבס. זאת אומרת, הוא לא רואה את עצמו, אף אחד לא רואה אותו, ובעצם הוא מתנתק. ברגע שאדם הולך בתלם, זה נקרא התוירה, התוירה זה בעצם מחבר את כולנו. סטרקל קיצ'ביך ברייס ובור אלמו. אבל בלי התוירה, כל דבר שאתה עושה עם תלם, אתה נמצא בתלם, בעצם אתה מחובר אחד. אם אנחנו מסתכל על הגוף, אני ואתה, זה שתי גופים נפרדים. אם אנחנו נקים מהנפש, מה מחבר אותנו? מחבר אותנו רק הנפש. כמו שאמרנו קודם, על ידי שאנחנו עכשיו כולנו בסכנה, אני כבר רב איזה 44 שנה, ועכשיו יש לי פה, כמה אנשים יש, אלי, יש פה? לא ספרתי, לא נשציין לשנה, כי לא יהיה בהם נגב. לא יהיה להם נגב. לא יהיה להם נגב. אבל לא היה עד עכשיו, אז מי הביא את זה שאנחנו אחד? מצד אחד הפרידו בינינו, מצד אחד עשו אותנו אחד. איך זה יכול להיות? יש מכתב שהפיורץ כותב שהוא ישב בבידוד מפירם עד אחרי שביעס. אבל היה צריך להתפלל, ומה יהיה עם כל החסידים? לא היה אז לא זום ולא וואטסאפ ולא כל הלשון ולא שום דבר. אבל הוא התחבר בנשמס חיים, זה יש לי דלושן דוטן אין פיורץ, בין מידי פיורץ. אז הוא התחבר על ידי שאנחנו חסידים אומרים את זה, בשיים כל ישראל. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחבר לעצמך ואתה מכיר שהקדוש ברוך הוא נתן את זה, והקדוש ברוך הוא נותן לך כוח להיות שם, והקדוש ברוך הוא רוצה שתכיר אותו שם, ורוצה להביא אותך למקום של חיבור גם שם, ואנחנו ראינו את זה אצל רבושה, אני חושב, סוכי, אתה גם ראית את זה, יהיו נכנסים לרבושה, שואלים אותו כל מיני אנשים, הוא אף פעם לא ראה אותם. הוא היה אומר בדיוק מי האנשים האלה, זאת אומרת אפשר להתחבר מי, בלי לראות אנשים גם. בואו נראה, אני אקרא לכם את המכתב. ממאה הפירים, ישבו שם, היה אש, הוא קרא לזה המגפה, הוא קרא לזה אש, ואין איפה לברוח. מה זה?
אין איפה לברוח. כי כל אלה שברחו, כל אלה שברחו, סליחה, המגפה רץ אחריהם. אבל עיקר הוא כותב פה, חווי כמדרגה דיאב הזה, מה שהקדוש ברוך הוא יוצא מאיתנו עכשיו זה סבלנות. אמרתי למישהו, תראו שהקורונה לא ייכנס לכם בראש, כי זה לא עובד על הראש בכלל. זאת אומרת, ברגע שאדם מתחיל פחד מהפחד מהפחד של הקורונה, אז הוא מאבד את כל הכיוון שלו. זאת אומרת, הוא צריך חווי כמדרגה דיאב הזה. אדם ברגע שהוא נכנס להליך של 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 הולך לראות כמה אנשים, מי שמצלצל אני שואל כמה אנשים הרבצת היום, אותו רגע תדע לך שמה זה החיבור לריבונו של כמה הרבצת היום. אבל יש פה כמה דברים לא מובנים. מצד אחד אנחנו צריכים להיות סבלנים שהדבר הזה יעבור. מי אמר לך כזה דבר? למה שזה יבוא? אם זה, אני לא ראיתי אותך מחזיק את היד, עוד לא ראיתי אותך מחזיק את היד, את הבן שלך ככה ביד. אני עוד לא זכיתי לראות את זה, לא יודע אפילו אם אני מכיר אותו בכלל. זאת אומרת, מה הביא אותך שאתה, הבן שלך יושב איתך עכשיו בלילה, גיא של שלופן, תתי דווגן הפחסן, גיא של שלופן, the babysitter קינט, הבילד שלך בוכה, תן לו שתי סטירות, תן לו אקמול, עיקר שישן, יו? פתאום אתה נמצא באחדות. אין לי קליטה הכי טובה, אז לא שמעתי. מה לא הבנתי? אתה לא שומע? בסדר, הכל מוקלט פה, זה בסדר. לא, את הדברים החשובים אני לא שומע. אבל זה בסדר, כי גם סוכי אומר שהוא רוצה לשמוע, אבל למעשה אני אתחיל לדבר, הוא ינתק אותי בשנייה אחת, אל תדאג. זה אומר בעצם שהרבה שם מכיר? שום דבר, אתה שמעת טוב, אני רואה. לא, התנתק? לא, אתה שמעת טוב. הוא אומר שאני אגיד לו מה שיש לי להגיד. אמרתי, אני אגיד לך מה שיש לי להגיד, אתה תנתק אותי מיד. נו? אני אמרתי שאני מקבל, לפני כולם אמרתי שאני מקבל מה שצריך לקבל בדרך. אתה יודע מה שמורי שטופיק אמר. ובוש אמר, אני לא יכול להגיד לכם מה שיש לכם, כי ברגע שאני אגיד לכם מה שיש לכם, אתם כולם תרחו ממני. והוא תחנן, בוש, תגיד. את בוש אמר, בסדר, אתה רוצה שאני אגיד לה? אני אגיד לך. והוא אמר לו... והוא אמר לו, חבר'ה, לחבות את הססות... מי דיבר שם? לא שמענו, מישהו דיבר שם. כן, 1, 2, 3, 4, לסגור דוב אינדיק, שהוא מלא לכם לסגור את זה, לעשות מיוט, שלא יראו אתכם. אנחנו מאוד שמחים שהאילה מתחבר פה, לא ראית אותך הרבה זמן, דוב. מה קורה פה היום? שזה לבד היה שווה כל הקורונה. לא, אסור להגיד, כתוב היום במדיע, לא להגיד את המילה קרונה, אז אנחנו נגיד, קרוין, זה קרוין. אנחנו מגיעים לקרוין. לא, היה בירה כל כך חסידים, הוא ייכנס לגייבה. נכון, מי זה, מי לא זורק לגייבה שלי פה, מי זה? ביומן, איזה ביומן? מונטריאל. דיבסטוס, זה ידכן, שבו זוג סתם ביומן. חבי סוג תהיה בזה, זה סוג חסידים. אז זה רגע אני גבל. יו, וייס יש פה סיר דאפה מזוי וחסידם. אמור לבריקן זה הנועה מתייעה, מתעצווי דרעי. אבל בוס מייך ומסיקם, דאפה מגיעים נוח מהמנשן, אז הוציתם ציגיין מחן וסכביל מחן, ועל דם עושה בחפים מונטריאל, ביז אוסטרליה, ביז ניו יורק, ביז מונצי, מכנו להם צטרוג אין דגס, מתמחן פי מי אי מצביבו. דיה ברוך השם, די בסטנה לחייד, די כנסת רען הלטן, דאס שום הזוי פחסידן, אבל מי איז גויס הסקון, אתה מכל שום הזוי פן מנשן, ולסת ממציגים הייד, וסייסט אבא טורצקי, הנה רב לך הרמקול, הרט אוף רדיוס, הנה איזו ויסי ואיך בין, כן, אין לך... יכול או שהכל נגוע? מה, לא שומע? מה שאלת סוכי? או שאתה מדבר עם מישהו שם. זה בסדר, בסדר, רק תמשיך לעשות טעויות כאלה, אני אשמח.
Das heißt, ich darf den Herrn, jede Sache, die Kodesh Baruch Hu nutzen, אני צריך להביא את זה לקדוש ברוך הוא. אני יכול להיכנס למסכנות הזה, מה אתה רוצה, אני לא מבין אותו, או שאני צריך למצוא שבעצם הוא רוצה לסלק אותי ולצא לתגלות. נחזור בחזרה לשאלה של סוכי. סוכי, ככל שאתה מתחבר לעצמך, אתה יכול לחבר לכולם. כתוב פה במכתב שהוצאתי מהפיורץ, הוא אמר, תמיד תפילוסי בפיני על כל האנשים החולים, אם מצלינן בחיי דכל בייס ישראל, זה העיקר. אז אפילו שאתה לא יכול, לא יכול להתחבר, אבל הקשר, כמו עכשיו, אנחנו קשורים בקלאוד, קוראים לזה. אנחנו קשורים ולא קשורים. הקשר הזה שיש לנו עכשיו זה כולו רוחני. אין פה שום קשר גשמי. וכל אשר ממני רוי וחיין אוסיק, כולם עשו אותו דבר. היו אוי בחכומים, והסתיר את עצמו מפני חרון אף, בחצרסיהם בתאויסום. ועל הרוב אולסה ביודם, ואשר נוסי, אלה שברחו, אני לא רוצה להגיד מה שקרה להם, או, למה? כי אין איפה לברוח. ואשר אין כן אלה שיושבים ביחד, אומר בחודש אי איזה נהיה בשקט, אבל לא יכלו לצאת, עוד כל האזור עוד היה זה נגוע, ובערך אחרי שביעס יכלו לצאת החוצה. מי שואל משהו? מוסטיק פרקט? אני צריך סבלנות להמתין, איך אני יוצא מהסיפור הזה לא פצוע? ברגע שאדם מבקש שזה יעזור, זה יעבור, זאת אומרת, סליחה שאני, אתה מתווך, מי שצריך איזה משהו עכשיו, ואה לי יש הרבה מציאות, מי ש... מה? זה תכלס, לא? לא, זה נתקע לי. מה אני יכול לעשות? כזה מזלוסט. עכשיו אני שומע. אז אני אומר, כשפתאום מתחילים מצלצל מכל הקבלנים, מכל הקונים ומוכרים, מצלצלים עליך עכשיו, בוא אני אצל למכור את הדירה, ואנשים בוא תביא לי מציאות. אתה תגיד שבואו נשלם את זה, תתן לי מנוחה. עכשיו כולם בבידור, תן לי לנוח קצת. או שתגיד לבואו שתביא עוד מזה. תענה, אתה לא שואל, לא עונה לי. ברור. שואן, התשובה ברורה. אז אותו דבר. במצב כזה אין בידוד, אין שום דבר. היי אלי, שום עליכם אלי. זאת אומרת, השאלה מה אתה עושה עם הפחד הזה? אתה צודק, עם הפחד הזה פתאום, אתה לא רצית להיות עם הבן שלך ותקעו אותך בבית, ואיך אבא אומר, הראשון מת מזה בגלל שהוא יושב בבית שבועיים, את זה עצמו אפשר ללכת. אז בעצם אתה מחפש להתפטר מזה. אבל אם אתה יודע שהבורן שלו נותן את זה, הבורן שלו רוצה למנף לך למקום, שאתה לא יכול להגיע בלי זה, והוא גם נותן לך את הכוח להגיע לשם, אז אתה פשוט נכנס עם אמינה לדעת של מלאכם יוסי. ונחם אמינה, שמחתי יוסי, long time no see. אז זה אמר, אכפבי עצמי, בגדר חובה, דו זה אגנץ חבר מפושן, דו, זה שיין אידן, כמה נשתנה לא עושן, דו. אכפבי את מחזק זה אידן. מה לעשות? אבא, אצלם את המדף יתוג הזוי. אל תעזור. אם זו כנשמאס, אמנוכת. אל חונש גהד, וזוקסטר? זו כנשמאס פן דף, ונזוי להן את המדף. אה, רב הנדה צייד פרמאן העיניק לך. אז סגווין דה פוריץ, דה פשטייסט חברית, יא? הפריץ של ברדיצ'ב, הוא יצא באמצע הקיץ, הוא רצה לגליץ' נוף שני, ואיפה יש באמצע הקיץ שני, אז חשבו, ובאמצעה ישימו זלץ, מלח, על הר, וכל הגנץ דורף זחצם גיקימל, והפורץ עלה למעלה, אז חלוג הגליש. וכולם היו מבסוטים עד הגג. ואמרו את זה, והפורץ הגרן גרוח, פריילך, התגלח, סיפרו את זה לבדית של רוב, זו קטנה. את נוח קיים לזוג קניש מסלוי יוסי, וייסט נוח שבור דס הייס, מיין תס גליץ' נזוך מצ'נאי, דוס את הזך. זאת אומרת, ברגע שאתה מעריך מה הבידוד הזה עושה, בודה דמגזות, זה זו שטרייז וכל דוחך דו איי,
בעצם כל מה שיכולתי לעשות קודם בלי בידוד, אני חשבתי שזה אני, עכשיו הבידוד מגלה לי שזה שהמחר נצא מבידוד, אני יכיר שיכולתי להיות כל רגע בבידוד. אם זה אובס, אם זה זייד, אם זה נגוון, אם שואז, יידן טוק, כפליק זה עם הטאטה, פגדור חון הבסקרוס, זאת אליהם בורפק, פנגויים, פגדור זוג, דו גפין איזה דה בסטה גויים. איכן שביזו סביל, אם זה מאוד רקסן, אמריקה, פיינה, שחוירים, פיינה, גויים, ואיזה שהוא זה, אבו סוף מנטטה אנגל פרנס בדי גויים, וזה רצה זו יפן. אבל נורד ואיזה הריבי גגנגה, די פריע די כדור, פגן ציטן, יאז וילדה בשפר, כאן גויים יש שנשתו, יאז אז תביס עדי בסטוח נשתו, איי, בן דחי ידעו, אז מוי זוק מנישמאס, עד היינו אז רינה אחמכו, לא אז ויני חסדכו. אז ומילה, שרגי, ברגע שאתה, את לא סליחה, אהלה, ברגע שאתה מבקש שזה ילך, אתה פשוט מפסיד, כי זה באמת ילך. אבל אמרת, היה לי הבן אדם שנלחם עם חרדות ופחדים. שלושה שבועות הוא היה במיטה ולא יוכל לצאת. אני עליתי אליו כל יום, כן? עליתי אליו כל יום ודיברתי איתו. את כל הדרך, נשמתי אותו, הרגיל אותך מגיעים מהמכונת הנשמה, יהיה נתוק. עין תוקים אחרוב, זה דף שנשכימן. לא משנה למה, פייך מבוסיס, את קלינג יצא פסק גביסה בבא, ינה גזות, זה הריק שתראי בגיים בזה ואוך צווי, גלו בגיית אין שטיין אין דרוסן, דו לוס משרנגה, אין דו אלטר מנשן, ואני עבדו די אינגמנד עוד אין בינגן. אז שטיין אין קינדר אין דרוסן, אין דה מאמה מדה תוך תרד, זוג דה, זוג דה, זוג דה תוך תפה דה מאמה, מאמה דה רבית גזות, הביס פילה ואוכן גאית מן הרוס מדנת, שוי, זה בסדר. זו סייס, אותי שנה הפתוחה פרגרויס רבית, אז ביס פילה ואוכן גאית מן הרוס. אבל תומר, אם אתה לא תלחם עם זה, ותמנף את זה, הריף תסון, הסמכסו הריף תסון, אז הריף תסון, הזמן פן השוק. ידע אני כאן חפ מייס ובילי, ידע כאן בקימן, סחויר, יצא דה זמן, ובזאת, יצא זיך דה גנצה ולט, יוסי וזיך דה גנצה ולט, סניטיישן, זה היסט סניטייזינג. דה גנצה ולט זיך זכן פן שפטול, פן רייניגן, פן שמטקס, יצא מחט מי גלט פן דהם. יצא מחט מי גלט פן סניטייזינג. ווס ריינה דה זן, ווס מי דה זן בודות, צריך להם את הסבלם שפטה, אפילו את הסז'ן בודות, את כאן הלבן בודות. אבל das bait na the season soll er rüber gehen und das ist aus nicht in dem season doch stamma schuld trotzte lach alle אני מנסה לעבור למחשב נייד בשביל שאני אוכל לשמוע יותר ברור, אבל אני לא כל כך הצעתי ברור האמת. תיכנס לכל הלשון, תשים כל הלשון, אז אתה מחייל. לא, אני עובר למחשב נייד, אז אני תשמע יותר טוב. שנייה אחת. ראה נחל את הפסיפרים. מוישה, מה אתה לשלום, מוישה? מי יש מה לשאול? מי זה אני? אלי צ'צ'יק. אה, אלי, איך אתה? ברוך השם, שכח רבי. קודם כל, ברוך השם, השיעור הזה זה... It's a respirator, זה הנשמה, ברוך השם. They went out of respirators. כן, זה מצוין. נבחבק הנת הרבי, הקורב מן, in England. heißt Uri, der Sortenstuhl. Ashkenazi. Ashkenazi, והיו צריכים להביא לו רספרייטר. לא היה, שם אותו רק על חמצן, וזהו זה, הוא לא... אין מספיק רספרייטר זה אפילו. אבל אנחנו, בוא, אני עכשיו מארגן רספרייטר, אז אני מארגן עכשיו שכולם יוכלו לתת חמצן לחבר'ה, שיצאו מהפחד. הדבר הכי גרוע, בוא שהיה אומר, זה הפחד. לא הפחד, רק הפחד מהפחד, קוראים לזה היום בלשון של חרדה. ברגע שיש הפחד של הפחד, נסגרים. ברגע שאתה לוקח את הפחד בתור הזדמנות של לפתח למקום יותר גבוה, לפתום יותר גדול, שזה הקדוש ברוך הוא, אז הפחד שלך נפחד שאתה מפחד שתאבד את הקשר הזה. אתה מפחד שזה כבר ילך ממך, כי עכשיו יש לך הזדמנות לראות אותה, וברגע שזה ילך, אתה תהיה בלעדיו. זאת אומרת, ככל שאני אקבל אותו עכשיו, הוא נותן לי את זה כל זמן שאני יכול לקחת את זה. ברגע שבאמת הוא יראה שאנחנו נמצאים בבידוד ולא יכולים לקחת את זה, הוא ייקח את זה מאיתנו. אבל אנחנו צריכים כרגע לא לתת לו הוראות, תשמע, תיקח עכשיו ימינה, שמאלה. אנחנו צריכים להסכים, זה נקרא הכנוע. ביטל למענו, ביטל זה לא נקרא אני כלום. ביטל זה נקרא אני הולך אחורה ונותן לנהג לעשות מה שהוא עושה. זאת אומרת, אני מתחבר.
ביטל זה נקרא שאני מתחבר לתמונה יותר גדולה. ברגע שאתה מבטל את עצמך עדי הפחד ויודע שיש מישהו שעושה את זה, נותן לך את הכוח ורוצה למנף אותי, זה נותן לי, זה נותן לי כוחות יותר גדולים, שמחה יותר גדול ואחדות כזה גדול. כמו שאני אומר, לא, מזמן לא היה לי כזה שיעור גדול ביום חמישי בלילה. מה רצית שואלה לי? אבל יכול להיות שבן אדם... אבוי שזה ישראל אלבאס שמוציא כל יום את המצגת ולא יודע אם תשעשה לו ככה שתודה רבה במכתסון. כן, יו ישראל. אז השאלה... One second, what's your... ישראל, I'll come back to you, אלי. ישראל, יו. אוקיי. יכול להיות שזה שבן אדם כביכול הוא יאמין בדרך ויחיה את הדרך שבאמת זה המטרה של הפחד, אבל בסופו של דבר הוא כן ינזק נגיד מהדבר הזה שמפחיד אותו. אז הוא יגיד לעצמו, חייתי כביכול את המטרה האמיתית של הפחד, ולא האמנתי שבאמת זה מה שצריך לקרות, אלא מה שהיה חשוב פה זה המטרה, מה שעומד מאחורי הפחד, ועדיין קיבלתי את המכה כביכול, כאשר נקרא לזה. קודם התכלס זה ברור, כן? מה התכלס? אם אדם נפל או קם, זה תלוי אם הוא חי במצב של כמות ולא של איכות. הוא כמות, זה עושה חשבון, עשיתי, לא עשיתי. בכל עסק יודעים, כל שאדם נכשל יותר, אחר כך הוא מרוויח הרבה יותר. כי מי שאף פעם לא נכשל, בשנייה אחת, יכול להשקיע את הכסף והכל הולך פייפן. מי שנכשל הרבה פעמים הוא כבר יודע את הנישות איפה לא להיכנס. וזה כל נפש הוא משהו אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא נותן לכל... כל נפש, כל נפש שצריך לעבור, אתה צריך לדעת שזה תפור בשבילו, וברגע שהוא לא יכול לעמוד שם, לא נותנים לו את זה, אבל הוא יצא עם רווח, שאני תמיד אומר שהיה חוסד חב"ד, שמה שהיה מאוד גדול בעבודת השם, אבל בבית שלו והזה היה לו גהק תצורס, אז הוא שואל, רבי ינקב עוס הרצח, או ברגע שיהיה ברוכניס, כמו בגשמיס, אז אני לא יהיה בכלל. זאת אומרת, יהודי זקן אמר, שאם אני קם בבוקר ולא כואב לי כלום, סימן שאני לא חי. מצד אחד, יש את הפחד, הפחד לא הולך להיעלם, ורבוש היה אומר, סגאי דמצו גאי דוויין ארגה, דמצו גאי דוויין בסר, כי ברגע שאתה כבר יכול לעשות עסקים בשביל 100,000 דולר, יביא לך מיליון ויהיה לך 100 מיליון, וימשיכו לתת לך, למנף אותך, אפילו שלא יביא לך, אתה תרוץ אחרי זה. אותו דבר בעבודת השם, מה הדחף? יש איזה כאב, יש איזה אינטרס, יש איזה משהו שדחף אותי. זה הקדוש ברוך הוא נותן לך את הפחד בשביל לדחוף אותך למקום מסוים. ברגע שאתה מבקש, אל תביא יותר את הפחד הזה, זה כמו שווה, אבל בואי נשלם, אתה מספיק טלפונים, לא רוצה לענות היום שום דבר. צ'אצ'ק, היית באמצע משהו. שהפרי אורז, שהוא חזר אחרי הבידוד בשבועס, שהוא נכנס לבייס מג'וש בפעם הראשונה, בפעם הראשונה, מה היה, how did he feel, איך הוא הרגיש, מה היה השאיפס, מה צריכים לעשות כרגע, אני מבין אני במצב הזה, וברוך השם, אני מנסה לעשות את הכי טוב עם הילדים, ולהיות איתם בבית, זה 6 בנים, בבד, וללמוד קצת איתם, לשחק איתם, רומיקות, you know, לעשות הרבה זמן עם הילדים, ואני אומר תודה על זה. How much time do you want it? How much time do you want it to continue like this? כמה זמן אתה רוצה שזה ימשיך ככה? בינתיים אני יכול להגיד מצד אחד אני יכול להגיד טוב, בוא אני אביא להם ריטלין שישתקו ונשאב איתי, או מצד אחד להשתמש בזה מהצד הטוב. מה אתה הולך להשתמש? זה מה שואל לך, מה אתה הולך להשתמש? מה הטוב? בוא נחדד את זה. אכפת לך מהילדים שלך? בוא נדבר דוגרי, אכפת לך מהילדים שלך, אכפת לך שמחר אתה צריך לעשות שידוכים ותסתובב, או אלי צ'אצ'יק, הילדים שלו זה משהו, נכון? אנחנו צריכים להשתמש את הרגעים האלו להתחבר לעצמי. זאת אומרת, פתאום אני נמצא במצב
שאין לי לאן לברוח. רבו שקרא לזה, אונו מפונחו אברח. אין לי איפה לברוח. זה יכול לברוח למונטר, זה נמצא לשוויץ. איפה שראית אותי בורח כל השנה, אני לא יכול לברוח. עכשיו אני פה, לא יכול לברוח לאף מקום. באו נכדים שלי, זה פול הרק קמצוף, פול הרק ההז. חבר'ה, עכשיו רבו שלום אומר, אין לברוח. מה רוצה אין לברוח? תתחיל למצוא את עצמך. אבל מה? ברגע שאתה מוצא את עצמך, אתה בעצם מוצא את כולם. למה? כי ברגע שאנחנו, מה זה קרה למצוא את עצמי? למצוא את החלק הרוחני שלי. ברוחניות אנחנו בעצם אחד. זאת אומרת, ככל שהקדוש ברוך נתן לי את המצב הזה של לבד, וזה הסוד של התבודדות, אז בעצם מתי שאני חוזר לעיר, אני צריך להביא את ההתבודדות לעיר. זאת אומרת, בעצם כשאני רואה אנשים, אני רואה את הרבונים שלהם. בכל זאת, בשביל הנברו אלו, הקדוש ברוך הוא מביא כל מצב כדי שאני אראה אותו. בשביל מה בראת העולם, אומר הרמח"ל. אנחנו צריכים להגיע למצב, לסוד העבודה וסוד ה... נו, אתם יודעים, זה יותר טוב שם בחשבי החסד. יסוד אכסידס ושורש העבודה, או זה לדעס מה... נו, תגיד כבר, מה החייבוס של אודם בלומר, או. זה כבר עובד. זאת אומרת, ברגע שאני יודע חיבוס של אודם בלומר, מה זה לסעניג על השם? מה זה כזה לסעניג על השם? ברגע שאתה, כל שאתה מפשיט את עצמך, אתה נמצא עם השם, אז אפילו שאתה חוזר בחזרה, אף אחד לא יוכל למשוך אותך. אנחנו חיים, אם את שמת לב ברחובות, כל השלטים של הבחירות עוד קיימים שם. אפילו קוקה קולה, טעם אחים, שום דבר לא השתנה. למה? כי כל אלו מושכים אותך את העיניים כל השנה, לא נותנים לך לחשוב כי הוא זה. פה פתאום, עכשיו, אף אחד לא מסתכל בכיוון שלהם, הם שולחו את כולם לחלט, קוראים זה חופש ללא תנאי. למה? כי כולם בעצם לא מעניין אותם, כולם רוצים להציל את האור שלו, כולם רוצים להציל את החיים שלו. וזה בעצם מתי שאנחנו נצא מזה, וקדוש ברוך הוא יחליט שהנה הבאת את הנקודה הזאת, אז אפילו שאני יוצא החוצה, בוא נגיד ככה, דמרנו קודם, אוהל מצפנים את משיח. אלה שעסוקים משיח, זאת אומרת, הם אף פעם לא חשבו עליו, רק מחכים שזה יבוא וגם לא יחשבו עליו. רבו שמה, משיח לא הולך להשתנות פה שום דבר. משיח זה אותו מצב כמו עכשיו, רק ההבדל הוא, במקום לקחת הכל לעצמך, אתה תמסור לו. אז כל צעד שאתה עובר עכשיו, מתחבר לעצמך, אז פתאום אתה רואה שיש לך ילדים, שאתה צריך לתת להם הכנעה בשביל להיות אותם. אתה רואה, סליחה, את האישה שלך, אתה צריך לתת לה הכנעה בשביל להיות איתך. אדם מתחתן בשביל עצמו, להתחבר לעצמו. יש לו ילדים בשביל להתחבר לעצמו. יש לו חברים בשביל להתחבר לעצמו. לבד, הוא לא יכול לשבת לבד. אוי חביסה, אוי מסיסה. אבל לא שהוא צריך את החברים בשביל החברים, כמו שהוא צריך את החברים בשבילו. אבל שוב, כל דבר אפשר להשתמש לשלילי, אפשר להשתמש לחיובי. חבר יכול למשוך אותך למקומות שאתה... אתה מתנתק מעצמך, וחבר יכול להביא אותך. אז יש שתי מדדים שרבו שאומר, אם אתה מוצא את עצמך או לא מוצא את עצמך. מדד אחד זה החרדות, זה הפחדים, זה הלחץ. אם אדם נמצא במצב של לחץ, ומרגע ברגע של הדחף נקרא לזה, עד לרגע של התגובה, זה נהיה מיד סימן שהוא לא נכנס לדרך. כי אדם צריך להיות הכוח ברגע שעולה לו הדחף מכוח הפחד, מכוח הכעס, מכוח התאוות, מה שלא יהיה. והוא יכול להפסיק ולתת מחשבה של שנייה, של שתי שניות, של יום, מורגן לחסמך, אומר מהרוז לרוף, לחסמך, הנך לחסמך מורגן. זאת אומרת, הוא נתן זמן גם הפוך. עשייה גם, אומר הפיוט. לפעמים אדם צריך לעשות משהו, אני הייתי במיטה קודם, אבל ידעתי שאני צריך ללכת לדבר פה כל העולם, יצאתי מהמיטה, אחרת הייתי ממשיך לישון עד הבוקר. זאת אומרת, אני צריך לקום בשביל הכבוד, דוד המלך אומר, אני הלכתי בשביל שתי דודים, חישבתי דרוכי ושיבה רגלי עד הסך. כל יום כתוב בגמור שהוא צריך ללכת לתיאטרון ובכל מיני דברים שהוא כתב שם, מרחצוס. בסוף כבר יצאתי מהמיטה ויצאתי לרחוב, שואל, בוא נלך לבסמדש. זאת אומרת, תמיד אני צריך למצוא את האינטרס של הגוף ומשם אני עובד. זאת אומרת, הגוף לא גייט נשפייגן. הגוף ימשיך הלאה גם אחר כך. הבדל הוא, היום לוקח זמן עד שהגוף
מפחיד אותי, ועד שאני רואה שלא לפחד מהפחד, אני לקחת את זה. מחר, ברגע שיפסק הפחד, וזאת אומרת, אני, אפילו שיבוא פחדים, אני אוכל לתרגם את זה מיד שזה פחד השם. זה נקרא משיח. משיח זה לא משהו שהולך להשתנות פה. ברגע שכולם יגיע למקום הזה, וזה מה שרוצים מאיתנו, שרבו שכותב אחד המכתבים, שדוד המלך בא לריבון שלום, ואמר, בוא נגמור מהעסק הזה. איך אתה רוצה לגמור זה, שאל אותו ריבון שלום? אני הולך להקים קבוצה של בכונני השם ונעשני צורף יויסף וליבי, ליבי חול בקרבי. אני יש לו את הכוח, אני הולך להקים, זאת הישיב אפן מציון הם קרים לזה, אני לא רוצה להגיד מה עוד. משהו אילית שבאילית, וזה רבון שלום, הנה אני אביא לך. של רבון שלום, מה יהיה עם כל החבר הזה? זה בוא, זה בסוף, אנחנו נהיה השלחה. רבון שלום, סליחה, לא בזה שבראתי את העולם. אם אני רציתי שרק יצא אצילס, יכולתי לשיר, מויש עשית פה משהו, מה מויש עשה לנו? זאת אומרת, אם אני רוצה, רבון שלום, אתה רוצה, רבון שלום, אם אני רציתי, יכולתי לשם המלוכים, לא הייתי צריך לעשות אצילס, לא הייתי צריך לעשות בריאה, לא רציתי לחסות יציר, מוישה מה חבס לשתיל, מוישה שומעים. עציר, ולא הייתי צריך לעשות עשיר, ולא רק עשיר, לא הייתי צריך לעשות רישום. בשביל מה בראת את העולם? לבושה הכהל הזה, מבטן שאול שבאת אליך. הוא רוצה להביא אותם למצבים הכי נמוכים, ומשם נוכל לראות אותו. זה הסיבה שהוא ברא את העולם. זאת אומרת, רבון שלום דוד המלך, מה יש לי מכל המציונים? מה יש לי מכל המלוך? אני לא ברא את העולם בשביל זה. אני ברא את העולם לכבודי ברוסיו יצרתם אף הסיסף. בשביל לבנות אנשים שהם לא מבינים אותו, הוא היה צריך להוציא קו יכול הרבה יותר כוחות מה שאנשים מבינים אותו. למשל, להכניס אורח הביתה, מי שאתה אוהב, אין שום בעיה, להכניס אותו הביתה. אבל להכניס מישהו שונא הביתה, אדם צריך להוציא את כל הכוחות שלו ושכניס אותו הביתה. זאת אומרת, קו יוכל בשביל לברוא את הצדיק, הוא לא היה צריך להוציא כאלה כוחות, כבן כה ידיד שלו. אבל להוציא אנשים שלא רוצים ללכת איתו ונלחמים כל יום, כן, לא, לא, כן, זה הוא היה צריך לבנות מערכת שלמה יותר מהכוחות הרגילות לצדיקים. זה נקרא במוק משבל את שיב האון, אין צדיקים גמיר יכולים למד. לקדוש ברוך אמר לדוד המלך, תשמע, אני בראת את העולם לא בשביל בכונני השם ונעשני, בראת את העולם בשביל ליבי חול בקרבי. אומר דוד המלך, אז מה אתה רוצה שאני אעשה, שאני אתחיל זה? אז לא, אני צריך, אני בראתי בעולם אנשים בשלמות, אתם כולם מכירים את זה בשכונה, אני יכול להבטיח לך, אף אחד מהם לא נמצא עכשיו בשיעור הזה פה, שהם בשעה 4 כבר נמצאים בשיעור, ובשעה 6 חלצ'ה נוכן דוונן, עם יום מקנשן דל הזכן, ובשעה 4, הנה, והסנדוויץ' הכל מסודר להם, פיק, סלויף. זאת אומרת, ומשום מה בראתי אותם, אם זה לא הכוונה שלך, אני נתתי תוירה. תוירה זה משהו, אין ימינה, אין שמאלה. תוירה זה משהו שאתה צריך להיות ברור. אם יהיו נותנים לנו את התוירה, אוי ואבוי מה שהיה עם זה. אבא שלי אחרי השואה אמר שרוב, שמחס תוירה, הרוב גריף מצד התוירה, הליטווה כמחל שבס. את גמחת ברוכם תזייס להבס, אשר בוך אבוני ונוס אנוני. מישהו שאל אותה, אתה לא פותח את התוירה כל שנה, מה אתה כל כך מתלהב? מה אתה לא מבין? קדוש ברוך הוא נותן את התוירה למשטרה שמסתובב פה ברחובות עכשיו, אוי ואבוי, היינו צריכים לקיים את כל התוירה. עכשיו נוסה, לונס תוירה, אנחנו עושים מה שבא לנו. זאת אומרת, ברגע שקדוש ברוך הוא צריך לתת את האנשים הבעלי מוח, האנשים המושלמים האלו, שהם יגידו לך מקנשת. אבל זה מקנש, אחמיז, מקנש, אחמיז, מקנש. זאת אומרת, היה צריך לבדור את האנשים האלה שלא מבינים אותנו, בשביל, ברגע שהתחיל להבין אותנו, הם יתחילו לפזל בתוך הלוח.
מהרב אושר, אז מה יהיה פה? מה שקורה, שהשלמים לא מתחברים לנמוכים, נקרא לזה, אנחנו נקרא להם הגבוהים, המיוחדים. השלמים לא מתחברים המיוחדים. המיוחדים לא יכולים לסבול את השלמים. אנחנו צריכים לעשות איזה חיבור. זה בוא נשמע לדוד המלך, אתה יודע מה? אתה מוכן? יאללה, לך לבת שבע. עכשיו אתה כבר לא שלם, אתה הרף קפסני מבויני, חטוס את הרייני, כיפשו אני איידו, חטוס נגדי סומד. עכשיו אתה יודע שאתה יודע הכל מה שהם יודעים, ואתה בעצם לא יותר טוב מהם. ועכשיו השאלתי יהודי שמסכן, הוא ניסה לקרב הבחורים שהיו זה, וכניס אותם הביתה שלו, ובישו לאט לאט תפילין, והשם ישמו, תפסו אותם על משהו שלא היו צריכים לתפוס אותם. וכולו שבוע, אני הציתי לקרב אותם, והם בורחו לי. זאת אומרת, בואו נשארים עושה איתנו. אנחנו צריכים לעשות את הכוונה בעצם לקרב. לקרב זה נקרא, אני מבין את הצד השני, ואני מבין את הצד הזה. קדוש ברוך הוא שם בכל דור, ככה כותב הרב אושר במכתב. אלי, מי שרוצה, תשלח להם את השיחה הזאת. הרב אושר אומר בשיחה שהקדוש ברוך הוא חיבר בכל דור, יש דוד המלך. דוד המלך מצד אחד הוא גדול, מצד השני הוא מבין את הצד השני. וזה מה שאני צריך פה מכל ה-56 משתתפים, אני לא יודע כמה זה, 86. ואסור לספור. המשתתפים, שהם יהיו הבחינה של דוד המלך בעצם להתחבר לכל אלו ולעשות את הקשר שיכבדו אחד את השני להיות את האחד הזה בעצם מה שהברודד הזה עושה. ברגע שיש את האחד הזה הגענו למטרה מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לא זוכר איך גלשנו לזה, מי זה היה? יו יו אליו, ענית לך? יאללה, יאללה, וזו קסטייה, יאללה. אתה כבר... דרושן נתן לנו את הזמן לנסות להגיע לבד, הוא רואה שזה לא עובד, אז עכשיו הוא מכריח אותנו להגיע למקום הזה. עוד פעם, אני לא מבין, זה איצקיביץ' מנסה לפעמים ככה, לפעמים ככה, איצקיביץ' לא... אם לא הולך לו ככה, אז הוא מנסה ככה, אם לא הולך בטוב, הולך ברע, ומהחמד, וזה, עובר מהנייד, ללא נייד, בוא, פה זה הכל מתוכנת, ככה, מי שמסתכל בתור חושב, פתאום הוא ברא עוד המרישן, ופתאום זה הלך לגנג פוטש, מדגימה אכתפס פן, הפסחת, עץ הדס, כבר די, הוא לקח עכשיו נורח, עוד פעם מתפזר כל העסק, סבלום, סדרי דזח, זה לא הולך בדיוק ככה. אני מבין שיש פה איזושהי הזדמנות, יש הזדמנות, אני לא רוצה שיש לזה רגע, אתה בורח עכשיו. מה ששייך אליי, אני צריך לסגור את המוח, לבטל ולדעת שיש מנהיג. מה המנהיג עושה? אני יכול להבין כמה שאני יכול להבין, או בסופו של דבר, אני צריך לבטל את עצמי שאני לא מבין את התהליך עד הסוף. זה מתחיל אני ראשון ואני אחן. אם אתה יושב פה עכשיו שאני אשכנע אותך שיש את בוין שלהם, שאני אשכנע אותך שהוא עושה את זה, שאני אשכנע אותך, זה לא יקרה, כי אני גם לא משוכנע. זה רק עניין של אמונה. זאת אומרת, אדם שניגש עם אמונה וקורא כאלה דברים, זה רק ימנף לו את האמונה. זה רק יביא אותו למקומות שהוא לא יכל להגיע קודם. אבל אפילו אחרי שהוא מאמין, אפילו אחרי שהוא הגיע למקום של אמונה, אחרי שהוא הגיע למקום של אמונה, מי כותב למי? אין קיצורים, מי אומר את זה? מישהו כותב, שאגיד לך שאין קיצורים בתורה. זאת אומרת, יש דרך שהקדוש ברוך הוא נותן לנו להתקדם בדברים. אם אני לוקח לך בצורה התקדמות בעסק שלך, אני מתאר לך, כשנכנסת לעסק שלך, לא חלמת להגיע לפה. וגם היום אתה לא חולם להגיע הלאה. אבל מה? ככל שאתה נכנס יותר, אתה מגיע יותר. זאת אומרת, הוא חייב לתת לי את המעברים האלה בשביל לקדם אותי, לא בשביל להחזיר אותי. למה אני עושה את זה? בגלל שאני מתחיל, אני לא מבין, ובסוף אני שוב לא מבין, אבל אני חייב לעשות משהו שזה מסתדר לי. זה עושה משהו מסתדר לי, זה אני יכול להמשיך איתו. אבל אם אתה יושב עם קוינר, אין יש כאן אינסטה קוינר, ואתה הולך לך,
זה גמרנו, אם קנה אצל מישהו אחר. מה אתה עושה עם קונה? אתה אפילו אומר לך זה, ואשתו אומר ככה, וזה אומר ככה, אתה ממשיך, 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 ממשיך. למה? כי אתה רוצה מאמין שפה יצא משהו. בלי אמונה... נכון, אני רוצה את החתימה. בסדר, אז אנחנו... בואו נשאר גם רוצה את החתימה. רוצה שתחתום לו, לפי מנתת הזה מקבל קניין, אגיד לך אינטר. ביומן, הוא שווקסתי הן ביומן. לא שומע? ואיבר פרינג? חמה, יחן השביט. ואין גייסט ארבט מורגן? האנט בסטנישט אביילבל האנט? זה לא מורגן. איפן אביילבל האנט. זוגר, ואין גייסט ארבט מדהם? מורגן זה האנט. ואיזו, בואו, מח נעבוד, ואווה עם איזו פושט, לא מהן. ואיזו פושט, לא אוף הייבדנט. חיץ של חמאה, חמאה, אין מזלס פושט. חבר'ה, מח שטיר, חיינשט. בקרצקר רבה. חייב לעשות מיוט, אני לא שומע מה ששואלים אותי. ביום הפמח, ביום הפמח, המה הפמח. לא חייב את זה אופן דורתן. כי היה צריך דוח יוסי. לא, שרדו דבר של דמקוצקר. נו. אבל היא דרגי כמצאים צריך בקלוקט. יו, יו. פשטיין יש דם למשפר. יו, יו. דמקוצקר כתוקת, נחמאס לפשטייס נשו, ונפשטייס, זה רזוי קליק ודי. אבל זו עבוד הקרוצקל רנקים בסמדיש. הקרוצקל עד גפרקט קינדלך, ווייס וידר בוין שלו למיז. עד תהיה דיין עם צוואף מפסיקים, ולא יחלוץ, כבוי דוי, מעל השמיים כבוי די, מתחת לו, אז כבוי די דיין, עד גזוקת, מספרת תגבור, נחלן זוג וידר בוין שלו למיז. בוין שלו למיז דוד ודלוסת המרן דוד איזה. עכשיו יש לכל אחד הזדמנות להכניס את הריבונו של עולם איפה שהוא רוצה שתכניס אותו. אצלך זה הכל. אז אתה מראה לו זנדותן, זה נראה משהו מפחיד. אבל סך הכל זה נותן לאדם כוח, וזה מיגבל מזן הקורכס. האמן שזה מיגבל מזן המויכס, זה מיגבל מזן הרדן. אבל בנהדהת עשה שם ספרוס ותפתוח. הרד אז אה מח שריבונו של עולם מח, הזדמנות בקים תפרישי כוח. זה מציע נגמי את המעשה, פנם רבי מיילך. רבי מיילך מתרבי לבזישה, היו זנגרנגה נגולס. זה נו יקים נעטביסה מצאה אנגשפט, ונפריז את רבי לבזישה, רבי מיילך ויינט. פרקת רבי מיילך ווס ויינסטר, תמר אוי לא מנך שאו שטען דפיח, אני זוכר בכסתוי לן דוונה, אם כן גרו נש דוונה, אבל דו זה נשכנגית הרייך דופן די. אתם רבי לבזישה, זוכ מיילך. Dezelfde Bönnenschlein, was heißt Gein Davonen, dezelfde Bönnenschlein, was heißt Machen Bruches, dezelfde Bönnenschlein, was heißt Arosgein, dezelfde Bönnenschlein sucht jetzt, Davon nicht, sitzen daheim, als um sich Gunisch angefallen, hat sich aber die Besieche mit der Meilech um zu tanzen, an ihm der Azizio, der bis die Kisse dort. Und sie alle Gäume und Twisse, muss ihnen tanzen, haben sie alle mitgetanzt. Und der Schäumer von einem Bezorger gesagt, was geht dir vor? Und er sagt, ich doch weiß, dass ihr tanzt an ihm der Azizio, der bis die Kisse. Dus macht ze freilich, is gegangen, het is rausgegangen, maar rausgeworfen. Aber du kriegst am Schnastropole, hat gesiegt, getroffen im Souten, heutisch L. Ich bin ganz zerriedet. Fragt er, wo bist du zerriedet? Hat er gesucht, jeden Tier in Schiebe. Der läuft Scheufrissen, der läuft nach Säuren, der läuft auf Quuren, er geht zu Ducke. Ich kann nicht keine Arbeit. Trefft er mich, eine Woche, zwei, später ist freilich. Fragt der Pschamsch, dass der Paul hat im Süden, wo bist du so freilich? Frag nicht. Sagt, ich bin ein Schiff inmitten im Jam, wo es getrunken ist, Räugen von den Jiden. Ich habe gemacht ein Loch in dem Schiff, und das ganze Schiff hat angesinken, man kann sich ein Schiebe tun, kann es Räugen mit meinen Stuben. Kommt er da, geht er durch Jontor, trefft er im Water, wo bist du so traurig? Frag nicht, was du da Kleppchen gehabt hast. Wo ist es geschehen? Du hast dich angesinkt in dem Schiff.
aber de Sapur hindet es regem seine Nitzel geworden. Es in jede Stute gewähne Essig. Man denkt, man hat tatsächlich die Zeilen fahren kriegen, das wäre kein Säugem, es ist gefroren gekommen. Noch schon mal steigt nicht jetzt fahr Sikis, es ist ein Mädchen Matz, es ist alles an. Aber de Säugem ist gewähne gedacht, fuhren weg auf Jontem, da kann ich auch noch Essig. So hat gesucht, der Boy ist auf machen still, Chaim, das hat beschäckert. Weißt du, wer das ist Chaim? Wer ist Chaim? Ja, ist ungekommen des Mann von Sikis. Alle Jiden sind gestanden im Tor, finden der Früh, bis bei Nacht, wo keiner noch erschockelt ihn. So, denn jedes Mal hat geschockelt. Hat mir auch so ungeschmissen, sagte, dieselbe Sache, der Eulen hat der Breier reinzugehen in die Zimmer und den Sand zu brechen. In Zeit danach weiß man, wo sie zusammen sind, weiß ich, wie lange sie nehmen. Oder ich kann sagen, sei zufrieden, aber der Sud nicht sehen. Er probiert, du machst ein Loch in den Kopf heran. Er probiert, reinzubringen, ein kleines Sinni dort soll essen, ob es ein bisschen heiß riecht und umgedreht die ganze Welt. Und jetzt meint er, ihn sogar mit zerbrochen werden, weil man nicht eigentlich gepeißen, man kann nicht gehen, man kann nicht fuhren, man kann nicht machen. Aber einmal sehen, als man es freilich hat, gleich aufhören mit dem, was er teugend ist, ich hab da solche Klepp von uns. In der Busche vielleicht so, aber bestimmt bei Chui, ich gewähne in 12 Jahren, sie werden angespart, in Amuru. Und zum Gewähne dort ein Sauer, sie gewähne dort ein Bitter, ja, lo Marschama. Aber er hat gesehen zu machen von dem Zohar, hat er gesehen zu machen Zohar. So jeder haben Naches, nach Hubes Hadas, nach Zluche. Es hat gewohnt keinem Grund, nicht fehlen, nicht zu werden. Von der Maschi, Chumitz. Chamai, wirst du etwas fragen, Chamai? Chamai? I don't hear you. Kein, wie ist er heim? שומע, מי שואל, מי השואל, אני לא... מי שואל? סוכי. סוכי? איזה סוכי? בנדיקט. סוכי, בנדיקט, מה זה שמח אצלך? בוא נעשה סדר בדברים. אני מצרף עכשיו את רבושר לקבוצה שלנו, לזום. איזה רבושר? תודה רבה, נו, בוא נגיד ליחד, בוא נגיד, מי זמוי לדוד? אדוני אלוהי לא יחסו, בנוי זה שיהיה ביצייני, חמיים מניח סנא לגי, נפשי שואלו, חיים מניח לצדק, נאר שמוי, גם כי איילו וגי צמודס, לא יהיה אלו, כי אתו עמודי, שבתכו משנתכו, חיים יחמיס, תרח לכו לשולחם, נגע צודי, שנתו השם הראשי, חסו ואח, תוי וחסי לפי, כל ימי חי, שבתו ובייס אדוני, לאוי סוכי, כשרבוש היה הולך להתפלל, אבל רקדו יותר מה שהתפללו, אתה יודע מזה. נו, לא חניגן. לפי כל הנשום, צביקי לא שומעים אותך. רדלי וטיבי, מולי,
Hashem is good, way. Al chayes hakoid, V'nedo b'chov, v'void. Al amekov, v'void. Zechise mishay. Lifnei chisay. Chesed rachmim amu lahu edaya. Shabura Eloi Hai Niyi Yi Yi Aaaaaaah. Nu wuss hat der Rapsche zurückgesucht, was heißt Teufel ma Eures? Nu geit hat die alle Tzadikim, wo sie sitzen jetzt. En heim ich aus, die sind die Teufel mi Eur, aber weiss. Shabura Eloi Hai Niyi Yi Yi Aaaaaaah. The problem is now, as Yitzuram, the Yitzahore, verleibt sich auf der Das, auf der Binnu und auf der Haskeil. Yitzuram bedaas, der Binnu über Haskeil, wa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 w
נשאחה גיטס, נשאחה גדה קורכס, נשאחה ולציא באמצע פלאץ, ודה כנס יש אונקם ואונדם. קוי אחי גביל, ובובו, נוסם בו הם, ובובם. קוי אחי גביל, נוסם בו הם. וסר הכוח את הזה יגידים, בקרב טייבל, לבור שפלג זוגן ברוסיה את צהורה, ברוסי טוירה טבלן. מה זאת אומרת טבלן? טבלן זה אסן, זה טבלן זה הווג וציציקים הם צם אסן. זה אסן, זה עושה דבר בוין שלוידם. חובים גיגים דגן צה טוירה, אבל זה הטוירה, זה להם ציבן, זה כן, די יצהור את הנטלויפים ביניהם. דגן צה קורן, דה אלה מחס הנטלויפים, ידין סום השפוח, הכויס לכם ברוכו, עד בלי די, לי כוח גביל, בו. נוסם בו הם, כוח לי יויס מוי שלמה, וקרב תאי ואילה. נלאי עם זה, יייב, הם מפיקים נוי, גבה בבה. נו עזיב העום, פי ניו יורק, מונטריאל, נשאליים, בני ברק, אלעד, ביתה. נו עזיב העום, בכל וואי, אין לונדון. מל וואי, לא שמחים בצייסם, וסוסם בבוים. נעשם לשמוע, כי הצפה גם חגי פר וחוב, ובוי, נעשם לשמוע, ובוי, צהל וברין, ובוי, לזכם מלכיס, ובוי, קורו לשמש. Take it off. Take it off, Suchi. Take it off. Kal tzivu mor, avavavayim. Tufel esik dilam. Tzrufim v'chayos. Ofan v'chayos.
שכוח סורי. שם בסקוי, שם בסקוי, שם בסקוי, שם בסקוי.